נמצאים באחת השכונות הצפוניות של העיר עזה, חטיבה 261, 7007, צוות ינובסקי. יצאנו בימים האחרונים לסריקות במבנים האלו, מבני מגורים עם כמה קומות. זה מה שאנחנו רואים בקומה הראשונה, מחפרה, לכאורה משהו שנראה סמים ולא מחשיד, אבל הרבה מאוד ארגזים של אונר"א. רוב הארגזים של אונר"א נמצאים בחדר הזה, על כל מה שאתם רואים, עושה לו חוץ את כל הארגזים של אונר"א, וזה מה שאנחנו רואים, יש כאן 110 רקטות גרד ל-10 קילומטר, ראשי נפץ מטענים, הכל מוכן לשיגור לישראל, לאשקלון, והכל בתוך שכונת מגורים צפופה.